אחד הסיפורים שהכי זכורים לי, יש שכונה בחברון שהיא בלב ההתיישבות הערבית, מדובר בכמה בניינים, שלושה או ארבעה בניינים שיש להם איזושהי רחבה משותפת. כל הקומפלקס הזה זה נקרא השכונה היהודית, הוא בנוי מעל מבנה עתיק שהיה פעם בעצם שוק, זה נקרא השוק הטורקי, אם אני לא טועה. ובעצם כל השוק הנטוש הזה לשעבר יושב מתחת ליישוב היהודי. באחד הימים ככיתת כוננות הקפיצו אותנו, אמרו לנו שהשוק הטורקי נשרף. כשהגענו לשם ראינו שיש קבוצה של יהודים שעומדת ומשגיחה, מתבוננת בשוק נשרף. ומהר מאוד אתה מבין שהם בעצם אחראים לזה שהשוק הוצת. הם אלה שבאו והציתו אותו. עכשיו, כל השוק הזה עולים משם ענני ישן שממלאים את כל הבתים שהחבר'ה גרים בהם. זה בעצם מתחת לאף שלהם, ילדים מסתובבים שם, הכל ישן ונחנקים. ומגיעה הקבאית לכבות את השריפה. והקבאית היא של עיריית חברון הפלסטינית. ויש שם שלושה, ארבעה קבאים שבאים לכבות את האש. וכמו שהם פותחים את הדלת, אז הם מקבלים מטר של אבנים מצד היהודים. כאילו, אתה מבין שהיהודים שרפו את מה שהם שרפו, כי זה ערבי או לא כי זה ערבי, זה לא משנה. באותו רגע זה נראה שזה היה כדי להזמין את הקבאית, כדי להזמין ערבים משם, שיהיה אפשר להתקיף אותם. וזה מין תמונה כזאת, אני ממש זוכר את זה, שהנהג, הקבאי, בא לצאת מהקבאית, וכל הדלת שלו מפוצץ את אבנים, והוא פותח את הדלת, מבין מה קורה, מיד סוגר אותה, חברים שלו יוצאים מהאוטו, מיד חוזרים לאוטו, ואנחנו עומדים שם, ולא יודעים מה לעשות. וכל מי שזורק אבנים זה מסביב, מי, קומה זאת, קומה זאת, קומה זאת, מכל מיני, זה, אתה צועק עליהם, אתה לא יכול להאיים עליהם בנשק, אתה לא יכול לשקשק בנשק, אתה לא יכול להרחיק אותם.